שלום, שלום לכולם, שלום לכולם. תודה רבה שהצטרפתם אלינו לערב המיוחד הזה. הערב הזה שאנחנו קוראים לו, איך אנחנו קוראים לו? המעיל של אוסקר ויילד, הסמלה של וירג'יניה וולף. אנחנו רוצים להגיד קודם כל תודה לאנשי משכנות שאננים שהזמינו אותנו לקיים את הערב הזה, ותודה לשתי האורחות שהסכימו להשתתף בו. נתחיל ברשותכם בהצגה שלהן. ראשונה, דורין פרנקפורט. שלום דורין. דורין פרנקפורט, אייקון אופנה, בוודאי בתעשיית האופנה הישראלית הלא פשוטה. האישה שלקחה בגדים של סבתא שלה והפכה אותם ליצירות משל עצמה. וארבעים שנים, נכון? ארבעים שנים את מצליחה להישאר בלב. זה הנאום. ארבעים שנה, ותודה לכל מי שלובשת את הבגדים, לא את הבגדים שלי, זה מאוד מרגש. נהדר לי, תודה, לכבוד לי. כן, גם נפגשתי בשירותים. לא, כאילו, אז תודה. ולצידה הדוקטור יערה שחורי, היא משוררת והיא סופרת, היא עובדת בהוצאה לאור גדולה, היא גילתה שירים גנוזים של יונה וולך, והספר האחרון של האקווריום זכה לביקורות מהלילות. ספר נהדר, היא זכתה עליו גם בפרס ברנשטיין, אם לא קראתם אותו אז תרשמו לעצמכם, אקווריום. אז נתחיל ברשותכן בהתחלה. תרבות וספרות היו חלק מהבית שלך, דורין? סורי. טוב, אני אתרגל, רגע. חד משמעית, כן, לגמרי. מה שכמובן מקל ומייפה את החיים, אבל כן, לחלוטין זה לא משהו שבא ממני או שלימדתי את עצמי, אלא לימדו אותי. איזה מין תרבות ואומנות הייתה בבית? זו שאלה מאוד מורכבת, אין לנו מספיק זמן לדבר על זה, אבל ההורים שלי הם באים מרקעים מאוד מעורבים, ולכן גם הספקטרום היה די רחב, ולימדו אותנו לקרוא בשלוש שפות, וכן, מאוד כיף. הוריי, מלבד זה שהם אספו אמנות, הספרייה שלהם היא השראה, והיא שם. עומדת, מפוארת, מספרי אומנות ועד הגות, שירה. ואת יערה, אופנה הייתה חלק מהבית שלך? לא. אני גדלתי בקיבוץ וגדלתי לאמא מאוד פמיניסטית ונהדרת, שחשבה שבגדים זה בזבוז זמן. תמיד הסיפורים שלה היו שעוד לפני שגרנו בקיבוץ, שהייתי מפסיקה משחקים ועולה להחליף בגדים וחוזרת. היא לא הבינה איך יצאה לילדה כזאת. אני לא יודעת לתפור תפר ישר אחד, אבל בגדים מעניינים אותי. למה הם מעניינים אותך? זאת שאלה שאני מנסה לענות עליה, כי אין לי תשובה מיידית. למה אנחנו כל כך כמעט... בא לי לדבר בלשון נקבה, אני לא בטוחה שזה הכרחי. אבל מה יש בבגדים שמעניין אותי? אני חושבת שזה מתעתע, אני חושבת ששנים לימדו אותנו שבגדים זה באמת לא חשוב, שזה קשור להבלים, זה קשור להתקשטות, זה קשור לזה שאת בטח שטחית, את בטח לא פותחת ספרים. אני כמעט אומרת, טוב, אז כבר כתבתי את הדוקטורט, אז כבר מותר לי להגיד שזה, להגיד שלום, אני יערה וזה מעניין אותי. אני חושבת שכשאני קוראת על בגדים, מעבר להתקלות שלי בבגדים ביומיום, וזה מעניין כי זאת שפה, זאת שפה שאנחנו קוראים בלי להבין שאנחנו קוראים אותה. אז זה,
זה תמיד קשור לזהות, לאופן שאנשים מגדירים את עצמם, או שהעולם מגדיר אותם דרך הבגדים שלהם, ואיפה אפשר להתנגד. ואני חושבת שיש לזה היסטוריה גם נשית באמת. כי לפני שניתן לנו העת, ניתנה לנו לפעמים המחת. והמחת הזאת, דורין, היא זו שבעצם מייצגת את מה שאנחנו. אבל עדיין זה מעמיד מעצבים כמוך במין מקום של חוסר נוחות. מצד אחד לא מקבלים אותם, רק בעשור האחרון, אולי טיפה יותר, האופנה נכנסה אל המוזיאונים הגדולים, אולי טיפה יותר, אבל נכנסה אל המוזיאונים הגדולים רק בעשור האחרון. יש תחושה של הבל, של למה להתעסק בזה בכלל, ואז באים מעצבים כמוך ואומרים, רגע, העולם שלי מספיק עשיר ושואב ממספיק מקורות, כדי שהבגד שלי יאמר משהו. סבתא שלי ואימא שלי, שתיהן היו פמיניסטיות, על עקבים עם ליפסטיק אדום. אז לא גדלתי לחשוב שיש איזושהי חוסר הלימה בין בגדים לרוח, ואני לא שבויה בדבר הזה בכלל. אני עובדת בשביל עצמי ובשביל הקהילה של האנשים שעובדים איתי, שזה צוות מאוד גדול, שאני מרגישה מוכרה לו תודה וגם אחראית לו. ממש לא מעניין אותי אם זה נחשב או לא נחשב. עכשיו הבל הבלים, סבבה. מנקודת מבט שלי, אני חושבת שהפכתי למעצבת אופנה בגלל אותם ספרים שלקחו אותי למקומות, לא יודעת, זה סוג של חלום שהתגשם, למרות שלא ידעתי שזה החלום שלי, אבל זו שיחה אחרת. זה היה לי מאוד טבעי פתאום. ברגע שהתחלתי ללמוד אופנה, ידעתי שמצאתי את עצמי. ואי אפשר להגיד שלא חיפשתי במקומות אחרים. אז אני לא מרגישה את זה. אני מרגישה שקרה דבר שונה, שפשוט יש יותר אנשים שלא מביך אותם להודות בכוח הזה שיש לבגד. אבל אם תסתכלו על ספרות, זה לא משהו שאנחנו המצאנו, זה פשוט הפך, זה יותר מועצם במודעות. אבל בספרות, מקדמת דנא, זה לא, זה מאות שנים שאף אחד לא חושב שזה הבל הבלים. ואנחנו ניתן דוגמאות כמובן לאורך השיחה הזו מהספרות, אבל את מרגישה שביצירה שלך יש כתב יד, כמו שיש כתב יד של סופר, של כותב, שאפשר לזהות את כתב היד שלך שם? אנחנו דיברנו על זה במונית. דבר ראשון, אין הנחתום יכול להעיד על עיסתו. זאת אומרת, אני לא אשפוט את עצמי, ולשמחתי יש מבקרי אופנה שיכולים להעיד על העשייה שלי יותר טוב, ואני יכולה לזהות בגדים שעשיתי גם לפני 40 שנה, אבל הם שונים מעונה לעונה. אני מספרת לעצמי סיפורים. לפעמים הם מוצלחים יותר בעיניי, כי רק אני יכולה לשפוט מה מוצלח בעיניי או לא, ולפעמים הם פחות סוחפים. אבל האם יש סיפור אחד ששזור בכל העבודה מתחילה עד הסוף? זו עבודה שמשתנה. אני לא חושבת שמה שאני עושה היום הוא בהכרח נראה אותו דבר, אבל כן, יש איזושהי התפתחות שהיא כתב יד. אז בשביל לפתוח את השיחה שלנו באמת לעולם הספרות, אני רוצה שנתחיל באימג' הזה. אני עוד רגע אפעיל את זה, אבל התמונה הזו אומרת הכל עבור כולם. אנחנו מדברים על סיפורה של שפחה, הגרסה הטלוויזיונית ליצירה האלמותית של מרגרט אטווד. אולי תקראי לנו משהו ממרגרט אטווד כדי שזה ייקח אותנו אל הדבר עצמו. שאני אגיד שתי מילים על הספר, קודם כל. מעשה השפחה או סיפורה של שפחה, יש לזה שני שמות כי שני תרגומים, בעצם מספר על דיסטופיה. זאת אומרת, עולם שאמור היה להיות אוטופי והתקלקל, המתקיים באיזשהו עתיד קרוב, שבו יש
מבנה מאוד ברור של חברה, שהילודה היא מאוד, הצטמצמה מאוד, וחלק גדול מהאנשים הפוריות הופכות להיות שפחות במשפחות, שבעצם התפקיד שלהן זה ללדת את הדור הבא עבור הנשים שלא יכולות ללדת, וזה מייצר מעמדות שלמים אכזריים מאוד, והסיפור הזה מספר בעצם על שפחה אחת ששמה בעצם נלקח ממנה, למרות שקראו לה ג'ון, ומה שלא מייחד אותה, אלא מייחד את כל השפחות, זה שהן צריכות ללבוש אדום, המדים שלהם, הצבע אולי הבולט ביותר, או אחד הבולטים ביותר, צבע אדם, הופך להיות צבע שמכסה אותן כליל. והבגדים באמת מאוד דומיננטיים ברומן, ונדמה לי שכבר מהעמוד השני, היא מתארת את התלבושת שלה. תיאור שבעצם הולך וחוזר לאורך כל הרומן, אני אקרא את זה בקצרה. סליחה, באתי עם דפים מהבית. אני קמה מן הקורסה, מקדמת אל תוך אור השמש את כפות רגליי, בנעליהן האדומות השטוחות. שטוחות כדי שלא להקשות על עמוד השדרה ולא לשם ריקודים. הכפפות האדומות מונחות על המיטה, אני לוקחת אותן, מותחת אותן על כפות ידיי, אצבע אחר אצבע. כל דבר חוץ מן הכנפיים סביב פניי, אדום. צבע דם, הצבע המגדיר אותנו. גם הכנפיים הצחורות הן ציוד חובה. הן נועדו למנוע מאיתנו מלראות וגם מלהיראות. אני מעולם לא נראיתי יפה באדום. זה לא הצבע שלי. דיברנו, ועכשיו נפעיל קצת כדי שנוכל לראות על מה לחצתי. הנה, נראה מעט מה... מעט מהאימג'ים האלה, מהסדרה עצמה, ודורין, אנחנו שוחחנו עוד קודם, וסיפרתי שלא ראית את הסדרה, לא. הספיק לך לקרוא את הספר. Okay. האם את כמעצבת אופנה, כאשר קראת את הספר, זה מה שדמיינת? אוקיי, באיזה שנה יצאת? 85. ב-85, הייתי עסוקה בדברים אחרים, כי זה עניינה אותי השנה, שאלתי את יערה, כי זה הייתה אצלי שנת מהפך בקריירה. בתיאורים הזוועתיים שבספר כל כך הפעילו על הבגדים, זה היה ממש מטלטל לקרוא את הספר, ומחקתי אותו. וכששאלו אותי למה אני לא רוצה לראות את הסדרה, זכרתי שלא ישנתי. עכשיו קראתי את הספר כשעברתי ללונדון, להקים משהו חדש, ופתאום קראתי את הדבר הזה, זה היה פשוט... אז אני זוכרת רק את הסיוט. בעוד שבספרים אחרים, אני יכולה לזכור אפילו עד הגוון של הנעליים. אז כנראה... המהות של הספר האפילה. וכשראית את האימג' הזה, או את הדרך בה הם החליטו לבטא את האימג' הזה, הרגשת שהנה זה הדבר, זה נכון? אני ראיתי את זה רק... ככה, כמו כולם, ככה, לרגע. כן, כמו כולם לשנייה. אני ישר חשבתי באסוציאציה על הסקארלט לטר, ובכלל... עוד השני. עוד השני, ולא זכרתי בכלל את האסוציאציה של הסופרת, מאיפה, או בגדים של חשמנים, והדבר הזה כמו סוסים שמסתיר את ה... להסתכל עם... זה כן זכרתי. אז זה מאוד מאוד חזק, ואין מצב שאני אראה את הסדרה הזאת. יערה, מה אומרת אולי לנו? אולי אנחנו תכף נעצור, כי תכף יש, כן, יש פה סצנת לינץ' שאני אחסוך לא מכם. אבל הנה, בדיוק ככה. כן. מה אומרת לנו אטווד כאשר היא מלבישה ככה את הגיבורות שלה? קודם כל, הבחירה הזאת היא בחירה שהיא אולי שרירותית, אבל היא באמת כמו לבנות סיוט. אנחנו חושבים על אדום, על בגדים אדומים, תחשבו על הנעליים אדומות, הסרט, או על כל ילדה שיש לה סמלה אדומה, כמה זה סמל. היא לוקחת את הסמל הזה, ובעצם אומרת, מה יקרה אם אני אגביר אותו? מה אם אני אהפוך את כל הנשים האלה, שהן לא ילדות, לעדר של ילדות, לכאורה ילדות שאינן ילדות באדום, עדר של כיפות אדומות.
מה זה אומר? שכולנו מוקפות זאבים, שהן אמורות להיות באיזה, זאת אומרת, איזה שמרנות אני מייצרת, ההכפלה הזאת, ההחדה הזאת, הופכת אותן למין צבא. צבא שלא נראה כמו שום צבא אחר, כן, דורין הזכירה, חשמנים, זאת אומרת, יש פה משהו שנראה כמעט כמו גלימה של כמרים. אטווד עצמה נותנת רמז ש... בשנות ה-40, שבויי מלחמה גרמנים בקנדה, שם היא גדלה, והזיכרונות הראשונים שלה זה מאז, לבשו מין מדים אדומים כאלה. אבל זה מאוד ברור שזה אדום דם, כמו שהראיות של המפקדים לבושות כחול שמיים, כמו שעובדות המטבח לבושות סוג של ירוק מאוד חולני, כמו שהגברים לבושים רק בשחור. זאת אומרת, הדבר הזה שאני יכולה לחשוב עליו כעל משהו תמים, כן, ילד מצייר, מסדר את העולם, הופך דווקא בגלל זה לאימה. והאימה הזו שבאמת הפחידה את העולם כולו, זכתה כמובן בפרסים מאוד גדולים, גם מייצגת מאוד את התקופה שבה אנחנו חיים עכשיו. כן, בעצם הזיכרונות שלה הם עכשיו. זה אולי התחכום של, של הסדרה, והיא באמת שונה קצת מהספר. הרגעים של העולם לפני כן, הם בעצם אומרים, הנה זה העולם שבו אנחנו חיים עכשיו, זה מה שעלול לקרות. עכשיו, אני לא חושבת שמישהו יבוא ויקח מנשים את מקומות העבודה וילביש אותן באדום, אבל זה כמו לייצר איזשהו סיוט תרבותי קולקטיבי שאומר, תסתכלו על הרגע הזה. תבינו מחדש מושגים של חופש וכפייה, וכמה קל לזוז משם, כמה קל להלביש אותנו במשהו. ובאמת אני חושבת שיש רגע שהיא מדברת בספר דווקא על, על המפקד כשהוא בא אליהן, אל הגבר, כמו נעל שמולבשת עליה, מולבש עליה גרב, זאת אומרת ההיפוך הזה. משהו שם בלבוש כל הזמן לא נכון, צורם. זאת אומרת היא הופכת משהו שהוא לכאורה שולי לחלוטין לסימן שלם של עולם שמאיים עלינו. אני רוצה שנעבור מהעבודה הזאת אל עבודה של דורין. וזה מתוך תצוגה שלך. וזלדה יושבת במרכז היצירה שלך. תנסי להסביר לנו את תהליך העבודה. את חושבת קודם על זלדה, את מתאהבת קודם בשיר, ואז אומרת לעצמך, זה מה שיעמוד ולא משנה אם הקליינטיות שלי בכלל יבינו שלזה התכוונתי? האמת כן, הסיפור שאני מספרת הוא לעצמי, הוא לא ללקוחות, אני לא מעמיסה עליהם את כל הפנטזיות שלי, רק חלק. בסך הכל על מנת ש... לא, תמיד יש משהו ש... שהוא טריגר לעשייה, ואני... העשייה שלי היא תמיד מתמקדת בנו, זאת אומרת שאני אומרת בנו זה במורשת שלנו, אם זה אשויות מההיסטוריה שלנו, אם זה מצבים, זה יכול להיות משעת בין ארבעים ועד גחליליות, פריחת הצבר, יונה וולך, ברוך הגדתי, מאיר השמש, אביב האורי, לא יודעת, ויטל גבע בחממה אורבנית. אני לא יכולה להגיד מהו הטריגר. לפעמים גם אני מתחילה במשהו וזה לא עובד כקולקציה. זה כן קרה, לא פעם, שאני חושבת, כן, זה הדבר הבא, אבל התחלת של זלדה כבש אותי לפני שנים. ופתאום הוא הרגיש לי מאוד מאוד נכון עכשיו גם התיאורים. התחלת של זלדה זה בשירים של זלדה? כן. לא, כי אמרת גם שהיא לבשה התחלת כשהיא הייתה צעירה. נכון, היא לבשה התחלת, אבל אני יותר, אני לפני שהיום אני מכירה אותה יותר טוב ממה שהכרתי אותה קודם, זה כשאני מתחילה לחפור ואני בן אדם נודניק. עד כמה את חופרת באמת? יפי, אתה יושב פה, אני בן אדם חופר. אני עושה ממש תחקירים. אביבה אורי, רחל ימפולר אמרה לי, וואו, כאילו, כשהיא פגשה אותי, הייתה לה הרגשה שאני יודעת על אמא שלה דברים, אבל זה כי אני חופרת.
לטוב ולרע, דרך אגב, כי לפעמים אני כל כך חופרת במשהו שהוא מאבד מקסמו. במקרה הזה הוא לא רק לא איבד מקסמו, אלא בהשראתה עשינו טקסטילים, ואני גם רואה פה טקסטילים שנוצרו בהשראת יהדות עולי גיאורגיה, למשל. עד כמה את חופרת? חופרת. ושוב, וזה לא משנה אם כשאני מסתכל על זה או כל אחד אחר מסתכל על זה, הוא לא רואה את זלדה, הוא לא רואה את שיריה של זלדה. אני לא עושה תחפושות לזלדה. ממש לא, לא ככה אני עובדת. ברגע שהיא השראה, זה יכול להיות שיר אחד, זה יכול להיות טקסט מסוים, זה יכול להיות... אבל בדרך כלל זה מכלול, וזה גם קרוב לאישיות של אם זה אדם, או אם זה פריחת הצוואר, לתופעה. האם אני נואמת שככה נוצר... אני חושבת שכשאם מסתכלים על הסקטשבוקים שלי, אז זה די ברור למי שמעניין אותו. אני דרך אגב נוהגת להשמיד אותם בדרך כלל, כי אחרת הייתי נראית כמו מערת אלאדין כזו מלאה... ניירות. אולי כדאי לא להשמיד את זה. אז זהו, בזמן אחרון, לא יודעת אם בגלל או בזכות הבנות שלי, הפסקתי להשמיד את ה... וזה די מפחיד. וואלה, זה המון בגדים. וזה גם המון ספרים, כי אני עושה לפחות 3 בשנה. וגם אלה שנכשלתי בהם נשארים. אז כי לא הכל... סוחף כשמתחילים לעבוד על נושא, זה לא, לא הכל עובד. יערה, יש שיר של רביקוביץ', הבגד. נכון. עד כמה המשוררות שלנו מכאן דיברו אופנה? אז דליה רביקוביץ' היא באמת דוגמה ממש טובה, אני חושבת. קודם כל, היא ממש אהבה בגדים, אבל מלבד זה, היא ממש אהבה אדום. הנה זה מתחבר חזרה. מספרים שהיה לה ציור של טומארקין שהיא אמרה לו, תוסיף, תוסיף לי שם כתם אדום. דעתי, יכול להיות שהיא הוסיפה בסוף בעצמה. לא יפלא הדבר. אז יש את הדבר הזה בארץ, שזה לפחות היה, שאני חושבת שאתה אמור להיות מעבר לזה, שאתה לא אמור להתעסק בזה, שזה ישר מתח נשים... אם את מתעסקת בזה, אז מראש את כבר מדירה את עצמך לאיזה עזרת נשים שלא תמיד נוח לך להיות שם. יש בזה גם יתרונות, אבל יש בזה גם חסרונות. זה אומר שאולי את לא יכולה להתעסק בדברים רציניים. אני חושבת שנגיד השיר בגד של דליה רביקוביץ', שאת יודעת, תפרו לך בגד מאש, שזה בעצם אפשר לקרוא אותו, לפחות ככה אני אוהבת לקרוא אותו, זה דיאלוג בין 2, לדעתי זה דיאלוג, בין אם ובת, מיכל ונפתלי הציעה לקרוא את זה ככה, ובעצם הבת רוצה לצאת החוצה, והיא אומרת לה, תיזהרי, תיזהרי, והיא אומרת, אני זוכרת שפעם חפפו את ראשי, ובסוף, כמו שכולנו מתברר, היא אומרת לה, הבגד בוער, היא אומרת לה, הרי זו אני הבוערת. זאת אומרת, הרגע הזה שהבגד נצמד לבשר, ואתה כבר לא יודע את הגבולות, אני חושבת שזה רגע שדליה רביקוביץ' ידעה לתת לנו. אני חושבת שוולח מהווה השראה, אני לא חושבת שוולח עצמה, אני לא מוצאת, חושבת שהיא התעסקה נורא בבגדים בכתיבה שלה, היא התעסקה בבגדים באישיות שלה, באופן האנדרוגיני שהיא הופיעה. יש לה שיר כמו נעולת זהב באדמה מבורכת, אבל זה מיסטי לגמרי, זה, היא לא תכתוב על נעליים. אבל כל מי שתיאר אותה אחר כך, והרי היא הפכה לאייקון דקה אחרי שהיא נפטרה, דיבר על הנעליים שלה, על איך היא הלכה עם המגפיים, על הג'ינס. איך היא נראתה? זאת אומרת, בדיוק זה, זה היה לפני שנים, אבל על מנת שזה ידבר בגדים, אני עשיתי דיאלוג מומצא לחלוטין בראש שלי כמובן, בין יונה וולך לקריסי איינד. הפרטנדרס. מהפרטנדרס. עכשיו, שאני בטוחה שאם הם היו נפגשות... זה היה הולך. נכון, אש. זה היה הולך. עכשיו, מבחינתי זה היה יונה וולך עומדת על הבמה ומקריאה. שירה, זה היה, היא כמעט ירקה את השירה, זה פשוט היה כל כך, לא יודעת, זה רגעים מהצעירות שלי שאני נוצרת אותם, ולא בהכרח כשאני אומרת שטקסט
מעלה השראה, זה גם יכולה להיות הדמות. האישיות עצמה. האישיות עצמה, זה לא בהכרח... היא אהבה אופנה, יונה? וואי, נראתה מדהים, אם היא אהבה אופנה, לא הייתי מספיק בוגרת אז לשאול אותה את השאלה הזאת. היא לא כאן. אני יכולה לדמיין שהיא לא אהבה אופנה, כי היא המציאה אופנה, אבל זו שיחה אחרת. אני חושבת שיש סופרים כאלה, לא יודעת, נגיד כמו טרומן קפוטה, שאמנם כתב על אופנה. ניקח רגע מהלוקלי באמת אל הגדולים של שם. טרומן קפוטה זה באמת דוגמה מצוינת, זה איש שהיה כולו אופנה. נכון. הוא באמת מישהו שאתה לא יכול בדיוק לראות את הגבול בין האישיות, מה שהוא לבש והיצירה שלו. אפשר לראות את זה גם באומנות אצל אנדי וורול, הם גם היו חברים באיזשהו רגע, שניים שאתה אומר שאם הם לא היו חברים הם ישנאו אחד את השני, חייבים לייצר שם ברית. אבל הוא עצמו שהתחיל בתור נער מאוד מאוד יפה, הפך להיות כמו מין תמונתו של דוריאן גריי, ראינו את הדיוקן שלו הולך ומושחת. הוא כתב קצת על אופנה בארוחת בוקר בטיפניז, אבל זה לא היה, והוא התעניין בזה, אבל הוא בעצם הפך את עצמו להיות מושא של היצירה שלו דרך הבגדים, דרך איך שהוא ידע אפילו להצטלם, איך שהוא הניח את עצמו כמו איזה מניקין שהוא הלביש את עצמו והפשיט את עצמו, וזאת הייתה חלק מהיצירה. אני לא יודעת, אני חושבת שוולך היא דוגמה חריגה בארץ. נכון. אנחנו זוכרים אותה, אבל זה לא מאוד אופייני. גם אביבה אורי היא דוגמה מאוד חריגה. נכון, שזה כבר אנחנו שוב באומנות ציירת. זה משוררים. אני חושבת שהסופרים שלנו, הגדולים והטובים, זה אני לא יכולה לחשוב עליהם אם לא עם גולף. כן, אולי עדיף שלא לדמיין אותם ככה. לא, והם יפים, זה לא העניין, אבל זה חלק מהאטיטיוד של אנחנו לא בזה עסקנו, אנחנו לא עוסקים בזה, כי זה באמת נחשב ירוד, כי זה באמת נחשב... וקפוטה, כשאנחנו מכירים את האימג' שלה עומדת עם השמלה השחורה הקטנה, כן, של ג'יוונשי, זה כבר דימוי קולנועי? זה כבר עובר את הספרות? זה דימוי קולנועי שנולד מתוך הספרות, כן, הסרט ארוחת בוקר בטיפניז, לא הבאנו תמונה, אבל נדמה לי שיש לנו תמונה מנטלית שלה עומדת מול חלון הראווה, היא לא בפנים בכלל, היא רק מסתכלת לתוך החנות של טיפניז. בספר הוא מדבר על זה שהדיוקן שלה נטף בריאות, ושהיא נראתה כמו פרסומת לדגני בוקר. מאוד, זה קצת שונה ממה שאנחנו רואים בסרט. הוא רצה את מרלין מונרו לתפקיד. מבינים את המילים כשחושבים על זה שהוא רצה את מרלין מונרו. הוא מאוד התאכזב מזה, היום זה נראה לנו מופרך, אבל הוא מאוד התאכזב מזה שזאת אודרי הפבורן, הוא רצה את מרלין מונרו להיות הולי גולייטלי במסעות. אז כן, זאת כבר פרשנות, זה כבר לקח אותה למקום של הליידי. בספר הוא בנה אותה ככה שאנחנו לא עד הסוף יודעים איך היא נראית. יש בספרות את הדבר הזה שאף פעם לא מספרים לנו הכל, נכון? אנחנו במאי ומי שמעצב את התלבשות צריך להחליט גם על הגוון של הגרב. בספרות אם מתואר גוון הגרב, יש לזה סיבה. בקולנוע אין ברירה. אז הוא לא תיאר את גוון הגרביים ואפילו לא את, הוא לא נתן לה שמלה שחורה קטנה. זה כבר הגיע בסרט. אז נעבור לווירג'יניה וולף. יש לך משהו לקרוא לנו מהיומן שלה דווקא. כן, זה קצר, אל דאגה. אז במקום אחד וירג'יניה וולף כותבת שהיא, ביומן שלה, שהיא חושבת שהיא האישה שמתעסקת הכי פחות בבגדים באנגליה. מצד שני נראה לפי היומן שהיא כן מתעסקת בזה, אולי יש לה שם שאלות עם הדברים האלה. יש למשל ציטוט שלה מהיומן מ-1921, יום חמישי ה-14 במאי, אבל עליי לזכור לכתוב על בגדיי, בפעם הבאה שיאחז בי הדחף לכתוב. אהבתי לבגדים מעניינת אותי עמוקות, אלא שאין זו אהבה, ומה כן? זה מה שאני חייבת לגלות. אפילו היא התביישה לכתוב על זה. זה ברור שלא היה לה נוח עם זה. זאת אומרת, במקום אחד היא כותבת, אני רוצה להבין את ההוויה של השמלה, והיא כותבת סיפורים. אפילו סיפור שנקרא השמלה החדשה, על אישה שנכנסת, שמגיעה לארוחת ערב עם שמלה צהובה ומרגישה שהיא עשתה טעות נוראית ונכנסת להתקף חרדה בגלל השמלה.
ביומנים שלה רואים שאם היא בטעות חובשת את הכובע הלא נכון, ותומאס צוחק עליה, תומאס זה טי.אס. אליוט, כן? נהרס לה הערב, נהרס לה השבוע, וזאת וירג'יני וולף. אבל זאת הרגישות הזאת שלה, שגורמת לה להסתכל על כל דבר, כמו שהיא כותבת, סליחה, כמו שהיא תכתוב על מלחמה, וכמו שהיא תראה את הצלחות, וכמו שהיא תכתוב על השדה, היא תכתוב גם על הבגדים, גם כי יש שם איזושהי הבנה עמוקה, שזה חלק מהחיים של אישה, שזה גם הסד שתופס אותם, לא רק חיובי, אבל גם כן, היא גם אהבה את זה מאוד. וכשסופרים כמו וירג'יניה וולף פחות נוגעים בעולם הזה שבשבילך זה עולם ומלואו, מה זה אומר לך עליהם כמי שקוראת אותם? לא יודעת, יש מכלול דימויים שהגיעו מספרות, זאת אומרת, אני חושבת שראייה בכלל ויזואלית, זה לא משנה אם עוסקים בבגד או בויזואליה עצמה, אני לא רואה את ההתנסות הזאת באמת בלב פנימה, ממש ממש לא, כי אני חושבת שאם אנחנו חושבים על מאורעות, על רגעים בחיים שלנו, על מקטעים של חיים שהיו ממש משמעותיים, אנחנו נזכור כמעט תמיד מה לבשנו. זאת אומרת, הבגד הוא לא רק סוט, אלא הוא חלק ממך, הוא חלק מהוויה, הוא חלק מרגע, ממקטע של החיים. עכשיו, אני בטוחה שכשכולם חושבים על בת מצווה או על רגע שאמרו להם משהו מטלטל לטוב או לרע, הם יזכרו מה הם לבשו ולא בהכרח את מה, את העבודת אומנות שהייתה על הקיר או מה הם אכלו באותו ערב. עכשיו, האם זה אומר שבגד הוא חלק מאיתנו? אני מאמינה שכן. ובגלל זה גם יש לי את הבעיה הזאת עם העודפות, שהרכישה האינסופית של אלפי בגדים. כי בגדים, על מנת שהם יהיו חלק ממך או יבטאו אותך, הם צריכים להיות שלך באמת. אז ספרי לנו על רגע כזה אישי שלך, שאת זוכרת את הבגד ולא את התמונה שהייתה תלויה. אתה מתקיל אותי? אני מרגישה שאתה מתקיל אותי. אוקיי. גם כשהייתי ילדה, אני יכולה לזכור כאלה, רגעים כאלה. הייתי ילדה צעירה, כשאבא שלי שהיה מנכ״ל של חברת תעופה אמריקאית, התקשרו אליו הביתה, לומר לו שקנדי נרצח, נורא. עוד לא ידעו שהוא מת. התקשרו אליו ישר. ואני זוכרת את ה-Oh God הזה במסדרון, ואני זוכרת שיצאתי מהחדר, כי אבא שלי הוא יקי, מה-Oh God, הוא לא... הוא היה בן אדם מאוד רגוע ושקט, לשמוע ממנו כזה, Oh God. ולבשתי פיג'אמה עם פרחים כזאת, מפלנל. אני זוכרת את הפיג'אמה, אני זוכרת את הכפתורים, ואני זוכרת את הסרטים על הפיג'אמה. ואני יודעת שזה היה במסדרון של הוריי, אז בטח הייתה עבודת אומנות ממש יפה על הקיר, גם היום יש. ואני לא זוכרת אותה, לא זוכרת כלום חוץ ממה שלבשתי. אז אופנה, יערה, אולי נשווה את זה לדרך בה הספרות מתעסקת או אולי לא מתעסקת באוכל. אותו דבר שהוא הכי קרוב אלינו, הכי מייצג אותנו, הכי נותן לנו את הנחמה, אבל הסופרים אומרים, רגע, אולי זה פשוט מדי. אני חושבת שכל דבר זה האיך, נכון? זאת אומרת, איך אנחנו כותבים את זה. ואני חושבת שמה שדורין אמרה זה קשור באמת לזיכרון חושי. אני חושבת יש אנשים שזוכרים את מה שהם לבשו, אני זוכרת. אבל כשאמרת רצח קנדי, אז ישר חשבתי על מה שג'קי קנדי לבשה, נכון? גם אני זוכרת מה ג'קי קנדי. זה אפילו שבעצם גם אם לא חוויתי את זה בתור ילדה, זאת אומרת, יש משהו בזה שזה כמו מסמן איזשהו רגע בזמן. זה אפילו לא מוכרח להיות יפה. זה עוצר משהו. זה אולי בגלל שזה לא מסומן, אולי בגלל שזה לא חשוב, אבל זה הכי קרוב אל האור שלנו. זה תופס איזשהו זיכרון. זה תופס איזשהו, אני חושבת על משהו קצת מורבידי, אבל תסלחו לי,
כי כשדורין ואני התחלנו לדבר על זה, תוך רגע דיברנו על מוות, ועל בגדי אבלות, ועל שחור, שזה צבע מאוד מאוד חשוב לדורין, אבל גם לי, למרות שאני לא לובשת שחור, ואתה אמרת לנו, אפשר שזה לא יהיה מדכא. אבל אמא שלי נפטרה לפני חצי שנה, ואני זוכרת את עצמי, חושבת, מה אני אלבש ללוויה של אמא שלי? זו מחשבה נוראית, אבל זה עזר לי לקום ולעשות את הדברים, את כל המהלכים שאתה צריך לעשות כשאתה קובר את היקיר, זאת אומרת, השריון הזה שהבגדים מהווים, הם לפעמים מה שעוזר לך לעמוד מול העולם. זאת אומרת, הם מין כמו שלד חיצוני של חרק. נכון? כשאני לא מצליחה לתפוס את השלד מבפנים, אז אני אומרת, טוב, אז המעיל יחזיק אותי עכשיו. ואז אני אזכור גם את המעיל, כי המעיל נתן לי את הצעד הזה שאני לא יכולה לצעוד לפעמים בלעדיו. מה לבשת? שחור. אבל בגדים שאני אוהבת, זאת שאלה, נכון? אם אתה רוצה לזכור אחרי זה, אבל... כן. נעבור לאוסקר ויילד. למה דווקא עליו אנחנו מדברים? רוצה להתחיל? לא, את יכולה להתחיל, כי זה ממש התשובה בגוף השאלה. למה עליו? כי וואו, תסתכל עליו. זאת אומרת, זה באמת התשובה בגוף השאלה לדעתי. כל מי שהדמות של אוסקר ויילד, הוא בכלל מכיר אותה, זה... התמונה הזאת למשל צולמה בסטודיו של צלם, כשהוא הגיע לארצות הברית לתת סיור הרצאות, הוא ידע שהוא צריך למכור את עצמו, הוא הבין שיווק, והוא פשוט הלך עם מיטב בגדיו. יש סט של כמה צילומים באותו יום. הוא התעסק באופנה באופן מודע, הוא הרי היה תנועה, הוא היה, בתקופות מסוימות הוא היה תנועה של איש אחד, כן? אנחנו מדברים על האסתיציסטים, על הדנדי, זה פחות או יותר היה הוא ברגעים מסוימים, ועוד אולי שלושה אנשים, והוא עורר גם התלהבות, אבל גם תרעומת מאוד גדולה. זאת אומרת, אפילו האופן שהוא היה מתהלך בגן, עם פרח חמנייה ענק בדש, מי שלמשל מאוד מאוד כעס עליו היה אינטלקטואל מוביל באירופה של אותם שנים, שכתב ספר שלם בשם ניוון, שאחד הגיבורים שלו זה אוסקר ויילד. האיש הזה אמור להיות מוכר לנו כי זה מקס נורדו, אבי, כן, אני גיליתי את זה לא מזמן, יהדות השרירים, לא בא לו טוב בעין כמו שאומרים, ממש ממש היה לו קשה עם מה שהוא מייצג. הוא דיבר על שחיתות מוסרית. הוא ממש, וגם כשאוסקר ויילד היה ממש גיבור חברתי, גם אם הוא זכה בסטירות וצחקו עליו בעיתונים, הוא גם היה גיבור, עד אותם שלושה משפטים, המשפט הראשון הוא טבע דיבה, ואז בסופו של דבר הוא נידון לשנתיים של עבודות פרך בגלל מערכת יחסים הומוסקסואלית שהייתה אז מחוץ לחוק, ואז אמרו, תמיד ידענו, זאת אומרת אמרו, הנה הספרות שלו, הייתה תמיד דקדנטית ומושחתת מוסרית, ואנחנו עכשיו רואים את הקשר העמוק בין ההשחתה המוסרית של הספרות לזה שהוא עצמו תמיד היה מושחת. וזאת ספרות, כמו למשל תמונתו של דוריאן גריי, שבאמת מתעסקת ביופי. ואומרת, מי שלא יכול לראות יופי, מי שמסתכל על יופי ורואה כיעור ורואה בעיה, הבעיה היא אצלו. הוא אומר, יש לנו מראה, הספרות מציבה מולנו מראה. הריאליזם מציג מראה שאנחנו מסתכלים ואומרים, אוי ואבוי זה אנחנו. מה שאני עושה, מציג מראה שאנחנו אומרים, אוי, אבל זה לא יכול להיות אנחנו, אבל בעצם המראה משקפת את הקורא. תסתכלו ותראו את עצמכם דרך הספרות, אבל התקופה בכלא, בכלא רדינג, שם הוא כתב את הבלדה בכלא רדינג, זה הרס אותו. הוא לא השתקם, הוא לא נשאר הגבר היפה הזה שאנחנו רואים עכשיו. ואת קוראת אותו על פי... המראה שלו, על פי הבגדים שלו? זה כל כך מעול. זאת אומרת, אדם שהעיסוק שלו הוא בבגדים וביופי ובהבל הצורה שאנחנו רואים יופי, אני לא חושבת, זה הכל זה ערבוביה אחת. בכלל, תחשוב שהיום להגיד דנדי זה מחמאה.
גם לנו, במורשת שלנו, היה דנדי, מקומי מאוד, בשנות ה-30 בתל אביב, שקוראו לו ברוך הגדתי, שהיה סופר אופר מופר דנדי, ואיכשהו החברה אז, למרות שעברו איזה שנתיים שלוש מאז, קיבלה אותו, הוא היה מאוד פופולרי, הוא רקד וכתב וצייר ועשה סרטים, ואנחנו אומרים, וואי, מה נהיה פה? באמת אבל. אז בכלל, כן, מה שהפך למילת גנאי הפך למחמאה. אני רוצה שנחבר רגע את ויילד לאורלנדו למשל, כדי לשים רגע על השולחן את המיניות, המיניות המזוהה או הלא מזוהה בין שני אנשים. תגידי על זה רגע משהו על אורלנדו. אוקיי, אורלנדו זה רומן שכתבה וירג'יניה וולף, לדעתי באמצע הקריירה שלה. הוא רומן שיש בו גם איזשהו אלמנט סאטירי או חתרני, תלוי איך אתם רוצים. זה על אציל שחי 150 שנה. הוא מתחיל בתור גבר נאה מאוד, לא כל כך רחוק מאוסקר ויילד הזה, והוא פתאום הופך לאישה. ואין לנו הסבר. והאישה היא גם זאת שכותבת את הספר. יש שם בעצם, זה סיפור על פלואידיות מגדרית, כן? על האפשרות להשתנות, אבל כמצופה מסיפור כזה, יש שם הרבה מאוד בגדים, ואנחנו רואים שהמהפך המגדרי, המהפך הזה, השינוי הזה, מגבר לאישה שהיא לא מסבירה אותו, בעצם קורה קודם דרך הבגדים. דרך זה שהבגדים הם אפשרות לתעתע. דרך זה שאנשים רואים אותו מרחוק וחושבים בהתחלה שהוא אישה. ורק כשמתקרבים רואים שהוא גבר, ואז אנחנו רואים, אבל כשמתקרבים נראה שוב שבעצם זאת אישה. זאת אומרת שההגדרות החותכות האלה, חותכות כל כך שבגללן גם אוסקר ויילד היה צריך לשבת בכלא, או לפי חוקי התקופה, הן משהו שהם שניהם משחקים איתו. אני חושבת שהיום אנחנו נסתכל על תמונתו של דוריאן גריי, ונראה שזה סיפור אהבה בין שני גברים. זה גם סיפור על גבר שמאבד, שלא מזדקן, והדיוקן שלו מזדקן במקומו, וגם על השחתה מוסרית, אבל זה גם סיפור של גבר שמתאהב בגבר אחר. ובאורלנדו, באיזשהו אופן היא עושה את זה עם הרבה מאוד הומור, זו יצירה מאוד לא טרגית שלה, וגם אולי הרבה פחות זרם תודעה, זאת אומרת, היא קריאה וכיפית מאוד. יש שם את הדבר הזה שהיא אומרת, תסתכלו על זה, זה לא דבר אחד, זה מתפרק, זה נפתח כמו פרח, זה לא מה שאתם חושבים. זה גם דברים משתנים, כי ג'ורג' סאנד למשל, בכל התקופה שהייתה הכי לוהטת, ויצרית, הייתה לבושה בבגדים של גבר, אבל כשהייתה סבתא, היא הפכה להכי סבתא בעולם, לנכדים שלה, ובמכתבים עם פלובר, כאילו היא הכי, היא סבתא. אז מה שנכון למקטע אחד בחיים, לא תמיד נכון לדברים אחרים, אנחנו גם משתנים, ו אורלנדו נראה לי, אני מכירה המון אורלנדוים. ילדים שקוראים אורלנדו? אני מכירה הרבה אנשים שהם אורלנדו. תחשבו, כאילו, זה, כן, זה פשוט, זה same as it ever was, זאת אומרת, זה תמיד היה, רק היא ציפה את זה. ואני חושבת שגם יש מחיר לזה, שאולי היום המחיר משולם על דברים אחרים. אבל בתקופה של אוסקר ויילד הוא שילם את המחיר. הוא גם לא האמין שהוא ישלם את המחיר, אגב, אמרו לו תברח, אתה יכול לברוח, אבל הוא שילם את המחיר דווקא בגלל זה שהוא האמין שהאמנות יכולה ליצור את החיים. אוקיי, הוא האמין שכן, שאמנות היא מעל, כאילו מעל הקטנוניות הבורגניות, כן, הדורסנית הזאת, אבל הוא גם לא, גם אצל ג'ורג' סאנד זה באמת היה סוג של תחפושת. אני חושבת שזה גם מתקבל אחרת. אצל אישה. נכון, כי כשאישה לובשת בגדי גבר, או כשאישה כותבת ספר עם שם עת גברי, זה שונה מכשגבר כותב ספר עם שם עת נפשי. נכון. זה, השני כבר נשמע כאילו מישהו כפרודיה, והראשון זה ניסיון התקבלות. שני שחקנים גברים שיחקו נשים, אז
כי לאנשים אסור היה לעלות על הבמה. היו תקופות בהיסטוריה של הספרות שהאופנה קיבלה יותר מקום, שזה היה יותר מקובל? לא תמיד קוראים לזה אופנה, כן, אנחנו קוראים לזה אופנה עכשיו, אבל אנחנו יכולים לחשוב על רומנים. נראה לי שכשאני אומרת אופנה וספרות, הצימוד הזה דבר ראשון אומרים לי טולסטוי, ואני אומרת נכון, כי כשטולסטוי כותב אולי פחות, כשהוא כותב נגיד, תחשבו על מלחמה ושלום או על אנה קרנינה, אז נגיד בקרבות זה פחות חשוב מה הקצין לובש לעומת מה החייל, זה כן חשוב אם יש לו נעליים או אין לו נעליים, כן? כי אם אין לך נעליים אתה לא תשרוד עוד קרב אחד. אבל זירת הקרב הנוספת של טולסטוי זה אולם הנשפים. אם אנחנו מסתכלים טוב על מה שקורה בעולם נשפים אצל טולסטוי, אנחנו מבינים שזה אסטרטגי לחלוטין, זה להיות או לחדול. אם היא, הדודה הזאת, לא תתפוס את הנסיכה הזקנה לשיחה, היא לא תסדר לבן שלה עמדה שתאפשר להם, לה בסופו של דבר לקבל קצבה ולא להתחתן. והם ימותו מרעב. ימותו מרעב, או לא יתקדמו, או שהוא לא יתחתן, והם לבושים נורא יפה כשהם עושים את זה. זאת אומרת, וגם הלבוש הוא קוד. תחשבו על אנה קרנינה, הסצנה הראשונה של הנשף עם קיטי ואנה. קיטי לבושה כולה בוורוד, מלבישים אותה המון שעות, כן? זה לא מתלבשים לבד. ויש לה מחוך, ויש לה פה, ויש לה שנצים כאלה ושנצים כאלה, ותוספות שיער בלונדיניות, עד הרגע שהיא אומרת, די, זה מספיק, המראה חייב לראות טבעי. והיא נראית מאוד מאוד כמעט טבעית, ומאוד מאוד יפה, כולם רוצים לרקוד איתה. יש לה רק סרט שחור אחד על הצוואר, כל השאר ורוד. מי שכן לבושה בשחור, למרות שקיטי נורא רצתה שהיא תלבש סגול, זאת הייתה הפנטזיה שלה, כן? כמו לשחק בבובות, זאת אנה, שהיא אישה כבר באמצע חיים, שהיא רגע לפני פירוק של נישואין, לרגע לפני שבעצם החיים שלה הולכים לעלות על סרטון או על רכבת מהירה, לא משנה. והיא לבושה מאוד בפשטות. ואנחנו רואים דרך הבגדים, דרך השחור והוורוד, שני מצבים בחיים של נשים, או של אישה אחת, אם תרצו, אם אתם רוצים להיות אלגורים לגמרי. אבל תמיד נראה לי שהסרט השחור הזה על הצוואר של קיטי מסמן את החיבור, את זה שבעצם עוד רגע. אז הוא נותן לנו פה מקרא דרך הצבעים ודרך התלבושות ודרך השאלות האלה של מה טבעי ומה לא טבעי. וטולסטוי יכול לכתוב לנו עמודים על עמודים של בגדים וזה יהיה מרתק. כי הוא באמת גם נותן לנו את התפאורה, אבל זה לא נשאר שם, הוא מקדד לנו את הסביבה. וגם אנשים שאין להם יכולת, זאת אומרת, תחשבו על רומן של ג'יין אוסטין, למה מתעסקים שם במה הם לובשים או בפיקניק וזה? כי הן לא יכולות לעשות שום דבר אחר. הן לא יכולות לעבוד. גם הבעלים שלהם הם עובדים אוי ובוי, זה אומר שעורך דין זה כבר מעמד יותר נמוך. זה רק יושבים וממלאים את הזמן בפנאי ומנסים לשרוד. גם זה רומנים על הישרדות, אם את לא מתחתנת טוב, את רווקה הזקנה, שלום, אולי יהיה לך מזל ותכתבי רומנים, אבל רוב הסיכוי שתגיעי לבית המחוי. אז הקרינולינות האלה, הן לפעמים, הן לא רק נוצות של טווס, כן? למרות שזה האופן שבו את תביא לעצמך את ה... אבל מעניין אותי למה כשאנחנו קוראים את זה, גם היום ב-2018, אנחנו מקבלים את זה מעל הדפים, אנחנו מוכנים לשאת את זה. בשעה שמשהו שיכתב היום, אנחנו מיד ניקח את זה לקטגוריית השטן לבשה פראדה. באמת? לא, אני לא מרגישה כמוך. תשאל אותה, היא כותבת על בגדים. לא, כאילו, והיא יושבת על ידינו, והיא רחוק מאוד מהשטן לובש פראדה. אני לא מרגישה את זה כך בכלל. אני חושבת שההתעסקות בבגד בכלל, במהלך היום, זה לא עיסוק שלוקח כל כך הרבה זמן כמו שזה היה לוקח, זה לא ההתעסקות היומיומית. עכשיו, נשים באמת היו מושבתות. זה היה, לא יודעת, אני חושבת שתחשוב על החיים שלהם. אני הייתי נגנבת, קופצת מהחלון, לקום בבוקר, לדבר על כלום מבחינתי, לרקום, וואלה. אלא אם אתה משרתת, ואז יש לך המון מה לעשות. בדיוק, לשפשף את זה, בדיוק. עכשיו, מאחר שברור שהייתי נולד המשרתת, אז מה, הייתי מקרצפת מדרגות כל היום, ומנקה כלי כסף. לא, שמה ישראל. זה לא, תחשוב, זה צורת חיים מאוד מאוד שונה. אז ברור שהעיסוק של כותב או כותבת, בת ימין הוא שונה לחלוטין.
גם יש קונפקציה, כן? יש ייצור המוני של בגדים. תחשבו שאז לאישה היו מעט מאוד בגדים, גם אם היא הייתה במעמד אצולה, כן? נגיד אפילו רומן של אדית וורטון, תחילת המאה ה-20. מזמינים את השמלות מפריז. כמה שמלות כבר יש לך? אפילו אם את בעילית של ניו יורק. כאן את הולכת ואת קונה שמלה כשקצת רע לך. אני, לא את, אני. ואני עובדת על זה שלא. אבל אז באיזשהו אופן... לא, אל תפסיקי. רק את שלך. אל תעבדי בזה, אל תעבדי בזה. אבל אז באמת, אני חושבת נגיד על אגדות, כמו אגדות האחים גרים או אנדרסן. כמה בגדים שם זה מהותי. כמה בגדים, מספיק שתלבשי משהו, את משתנה לחלוטין. הנסיכה באורך, סינדרלה מצד אחד, הנסיכה באורך המור, זה בעצם אותה אגדה עם שני וריאנטים. מספיק, אבא שלה רוצה להינשא לה, כן? אתם זוכרים את האגדה המוטרפת הזאת? אמא שלה היפהפייה מתה, ואז והיא משביעה אותו על ערש דווי, שהוא יכול להתחתן עם מישהי שתהיה יפה, רק יפה כמוה. מי יפה כמוה? הבת שלהם. אין ברירה, הוא רוצה להתחתן איתה. הדרך שהיא בורחת, היא מבקשת שיתפרו לה שלוש שמלות. אחת כמו אור הירח, אחת כמו השמש, ואחת אני לא זוכרת. ותופרים, זה מבקשת מה שנקרא mission impossible. mission impossible לנשים באותם שנים חייב להיות קשור לבגדים. לא, לך תביא לי את התפוח מהאיש ששומר עליו כלב. סמלה. היא מקבלת את השמלות, והיא בורחת בחסות סמלה אחרת שמורכבת מהמון המון המון פרוות. ואז היא הופכת להיות משרתת ומצחצחת סירים. זאת אומרת, מספיק בגד, יש כל כך מעט בגדים, שהבגד הוא האמצעי הראשון לטרנספורמציה. הוא הדרך היחידה כמעט לנשים, באגדות, בסדר, זה לא ריאליסטי, אבל זה תופס משהו מרוח התקופה, לברוח מהמעמד שאת נולדת אליו, מהצורך לשפשף סירים, או מאבא מטורף. מה, היידי לבשה את כל הארון? היידי, כן. היא לבשה שכבה על שכבה על שכבה. נכון, כי זה גם מתחממים. גם מתחממים, וגם זה היה הארון. כן, הארון עלייך. היא לא עלתה עם מזוודה במעלה הער, היא פשוט לבשה את כל הארון. גם דיברנו על תוף הפח, על הסבתא של ה... עם כל החצאיות. שיש לו שלוש או ארבע חצאיות, שהיא לבשת אותם אחת אחרי השנייה. את יותר טובה ממני בזה. אני רק זוכרת את כל הדבר הזה, גם זה צורה מאוד... לא, צורה מאוד מעניינת ללכת לשירותים, ועוד יותר מעניינת להיכנס להיריון, אבל זו שיחה אחרת. לא, לא, זו שיחה, זאת השיחה. שיחה מצוינת, בדיוק בזה נדבר עכשיו. איך היא נכנסה להיריון עם כל השמלות האלה עליה? הגיבור של תוף הפח בעצם מספר את קורות משפחתו, ואז הוא מספר על סבתא שלו שהייתה עיקרה, ובמקום לעשות כביסה לובשים את שלוש החציות אחת על פני השנייה, וזאת שמתלכלכת נכנסת פנימה, ואז מעלים, בסוף מחפשים אותן. ויום אחד היא יושבת בשדה, ואני לא בטוחה, לדעתי היא קולה תפוחי אדמה, והיא רואה גבר קטן קטן רץ רץ רץ, ושני שוטרים רצים אחריו. בלי לחשוב פעמיים, מרימה את החצאיות שלה, אישה גדולה עם חצאיות גדולות, מכניסה אותו פנימה. הם מגיעים איפה הוא, לא בשום מקום, יש רק עיקרה אחת בשדה, צולת תפוחי אדמה. מפה לשם עובר זמן, היא כבר נכנסת להיריון מהרגע הזה, וככה בעצם זה הופך להיות כמו, החצאיות האלה הם כמו סוג של רחם והצלה, וקורות חייו של הגיבור, זה מתחיל שם. בואו נראה קטע וידאו נוסף, שיקח אותנו לעולם אחר. אנחנו עשינו את זה בלי סאונד, כי בעצם רצינו להסתכל, רצינו שנייה לנטרל את המוזיקה. זה... גולה, אתה רוצה להגיד על זה משהו? לא, אני רוצה שהם יחוו רגע, ואז נגלה לאיזה עולם אנחנו נכנסים. ככה גדלתי. אנחנו מאמינים. עם המכוניות האלה. אז קחי אותנו אל העולם, יערה. טוב, מישהו מזהה? אוקיי, נכון. פיג'רלד גאצבי הגדול. זה ספר שיש לו ארבעה עיבודים. זה העיבוד האחרון בינתיים של באז לורמן מלפני כמה שנים. שלקח אותנו ממש אל תוך הקרנבל. של שנות ה-20, של עידן הג'אז. אגב, פיצ'רלד הוא זה שנתן את השם עידן הג'אז. גאצבי הגדול, אני חושבת שזה רומן, מישהו אמר לי שזה הרומן הראשון שאנחנו תמיד קוראים באנגלית, כי הוא קצר, וכשאנחנו רוצים להתחיל לקרוא אנגלית, אנחנו מתחילים שם.
זה המיליונר האקסצנטרי שגר בבית מבודד ועושה מסיבות מופלאות, ואף אחד לא יודע בדיוק מי הוא. יש עליו הרבה, אומרים שהוא בן אצולה מאירופה, אומרים שהוא איש צבא שפרש, והמספר שלנו בעצם נקלע לאחת המסיבות, וכך הוא נקלע לאותו עולם דקדנטי ומושחת, ומאוד מאוד טרגי של אותו איש. עכשיו, העיבוד הזה לוקח את זה לקצה, נכון? אנחנו פה באיזשהו רזל דזל, שהוא לא בדיוק קיים בספר. זה, אני חושבת שזה אחד הדברים המדהימים לגבי גצבי הגדול. תחזרו לזה, אולי אתם זוכרים את זה ממש טוב, התיאורים שלו הם נורא מינימליסטיים. זה לפעמים, הוא מתאר בחורה והוא אומר, היא הייתה רעננה כאילו היא הלכה לחצות את מגרש הטניס. זהו, זה התיאור. הוא לא עוצר שעות ומתאר כל כפל בחצאית הטניס. אבל זאת התחושה. התחושה הוא שהוא מתעסק באופנה, כי הוא שם לב, כי הוא רואה. כי הוא רואה את הפנינים על ה... כשמישהי חוטפת שם איזשהו... גם משתכרת וגם באיזושהי חרדה, אז כדי להרגיע אותה מחדש, שוטפים לה את הפנים ואותים עליה את, את הפנינים, ואז היא good to go. הרגע הזה של הפנינים, הן הופכות להיות כמו אזיק על הצוואר, ופתאום אנחנו מבינים שהאופנה, או הבגד, או השמלות הפלאפריות האלה, הן לא רק איזה עונג מטורף, אלא ממש כבלים. אז למה כל אחד מהעיבודים הקולנועיים שהיו לספר הנפלא הזה הרגיש צורך ללכת מעבר לקצה? שאלה נורא טובה, כי הכתיבה של פיג'רלד היא מאוד מאוד מלוטשת, כן? היא תמיד מזכירה לי מין משטחים חלקים כאלה, הם משויפים עד הקצה, אבל לא, אבל האקסטרווגנטיות היא כמעט, אם דיברנו קודם על הספר כמו ראי שמשקף אותנו, נדמה לי שאנחנו מרגישים את הקסם, ויש שם משהו לא מפוענח. הוא משאיר לנו משהו לא מפוענח, כי הוא לא מתאר לנו כל דבר ודבר. ואז אני חושבת, כל אחד מנסה למלא את זה לפי עד הקצה, כן? לשפוך את... ואז מתישהו המים נשפכים החוצה, גם כאן. הם פשוט לא טובים כמוהו. אני, כן. לא, אני מרגישה שבתרגומים הוויזואליים לגצבי, או בכלל לסקוט פיג'רלד, זה גם תרגומים לאישיות שלו, הוא באמת חי על הקצה. נכון. הצורת חיים הייתה מסיבה אחת מטורפת של אלכוהול וחיי חברה, ומה שנראה לנו היום, כאילו כשאני, בכלל, מהריביירה הצרפתית ועד פריז, והפגישה של סקוט פיג'רלד וזלדה, וכל החיים שלהם היו כל כך מטורללים, שאני חושבת... לא זלדה הראשונה שלי. אבל לא, את... לא, זלדה, אבל... פיג'רלד. אבל אצלך זה שתי הזלדות, נכון? נכון, אצלי זה שתיהן. עכשיו, זלדה אשתו הייתה אומנם מטורללת, אבל היא הייתה יוצרת, כותבת, היא מאוד לא... היא לא מוערכת כמוהו, אבל היא הייתה... מדהימה. עכשיו, זו אישה שהתעקשה גם להיות רקדנית בלט בגיל 20 פלוס פלוס, פתאום היו נתקעים לבר... היא באמת, הם חיו על הקצה. עם כל האלכוהול הזה, היא רצתה להיות רקדנית בלט קלאסית. עכשיו, איך הם סיימו והחיים שלהם היו כל כך משוגעים, שאני חושבת שהסרטים האלה הם איזושהי מראה... הם מדברים אותם, לא את הספרים. כן, אותם כמו שאם הם היו חיים היום. כן, זה איזשהו... כן, זה איזשהו... זה נכון, אני גם חושבת שהחץ בעצם מופנה יותר לאופן. זה כמו ששמים הרבה פעמים תמונות של פיג'רלד, זאת אומרת של סקוט וזלדה על הכריכה, כי נדמה לנו שהוא כתב על עצמו, אבל באמת במקרה שלא אפשר לתת לו קרדיט שהוא לא כתב על עצמו. נכון. הוא באמת יצר עולמות שהוא חווה אותם בקצוות, אבל זה לא הוא. זה לא סיפור חייו, זה איזשהו רגע שהוא תופס את ההוויה האמריקאית. הוא תופס למשל את עולם שהוא בנוי כולו על כאילו. הוא תופס על אנשים שיש להם את כל היתרונות ובעצם הם אוכלים את עצמם. והם עושים את זה כשהם עדיין מוצגים. אני חושבת שכל עניין הראווה הזה מאוד חזק אצלו, כמו אצל הרבה סופרים אמריקאים שמנסים להבין איך המעמדות העליונים עולים בעולם חדש שאין לו את הקודים, אין לו את התרבות, שהם צריכים להזמין את השמלות מפריז, אבל לא רק את השמלות, הם בונים את עצמם. והבנייה הזאת יש בה גם הרבה השחתה.
ואיך את מחברת בין הרב האמריקאי לרב הרוסי שעליו שוחחנו קודם? זה יושב על תרבויות אחרות, אני חושבת. אני לא יודעת, אני חושבת שהסלונים האלה שטולסטוי כותב עליהם, קודם כל, גם הם מסתכלים לפריז, כן? אתם זוכרים כמה צרפתית יש במלחמה ושלום, שכל מה צריך לרדת עם הראש למטה לראות מה כתוב, אלא אם אתם כמו דורין יודעים צרפתית מעולה, אני צריכה לרדת למטה. הם מסתכלים על פריז, אבל נדמה שהסלון הזה כבר קיים מאות בשנים. האמריקאים זה חדש. תחשבו על לוליטה, מה קורה בלוליטה? לוליטה, מעבר לסיפור שנדמה לה שקיים שם, זה סיפור על אירופה בתור דמות של גבר זקן או מזדקן, שהוא נרכב כולו מבפנים, ולוליטה היא אמריקה, צעירה, נבערת, לא מפתה, אבל מחליטים שהיא תפתה, וכל השלטי חוצות האלה מוכרים אותה, יותר מאשר מה, זאת אומרת, מעשה הפיתוי הזה בין שתי היבשות, עם כל הלקח המוסרי שיש שם, עם כל הקשיים, עם כל זה שזה ספר שגם קשה לקרוא אותו, באמת מסביר את ההבדל בין סלון לסלון, בין סלון שנבנה אתמול ואומרים זה עתיק, אבל עתיק זה 100 שנה, לבין משהו שנדמה שכבר קיים מאות שנים ויהיה קיים עוד מאות שנים. כן, גם אם, לא משנה אם זה דאוטון או הנרי, האישה הזאת, או הגבר, הפתיינים, הכסף, שעושים בלגן ומאוד רבתנים ולא יודעים את הקודים, שימו לב, הם הרבה פעמים אמריקאים. כן. זה מעניין, כי היום זה קיצון לכאן וקיצון לשם, ותסתכלו על טראמפ. וואלה, לא השתנה הרבה. וואי, השתנה המון, לא? עדיין. כן, זה מין רגע קצה כזה, של כל הרהב הזה, של כל ה... וזה מחזיר אותנו להתחלה שלנו, לסיפורה של שפחה, כאשר גם כשאטווד מתראיינת, כשהסדרה הזאת, צריך לומר, היא גם הייתה חלק מהסדרה, היא לא רק כתבה את הספר. כן, היא אפילו מופיעה שם. היא אפילו מופיעה שם, כן. כן, היא נותנת סתירה לגיבורה. באמת, אוקיי. אז גם היא דבררה והדעדה את האנטי-טראמפיות ביצירה שלה. אני חושבת שזה... יצירות היסטוריות תמיד מדברות יותר על הרגע שבו הן נכתבות מאשר על הרגע שהן מתארות, בטח כשזה דיסטופיה שזה מתאר זמן שלא היה, אבל זה באמת היה סוג של מחאה נגד, זאת אומרת זה הפך להיות סוג של מחאה נגד שינוי תמונת העולם. ומה שהדהים אותי אם דיברנו על בגדים זה שראינו הפגנות בכל העולם של נשים, למשל נגד חוקי הפלות באירלנד, שהן לובשות את הבגדים של, מהסדרה. זאת אומרת שמשהו שם חלחל, משהו שם לא הסתפק בלהיות אוקיי, הייתה פה מלבישה מצוינת, אלא שזה נתן איזושהי שפה או איזשהו קוד שהוא פתאום מאוד מובן, של מחאה, של שהאדום הזה חוזר להיות אדום דם ומחזיק באמת גם את כיפה אדומה ומחזיק גם את הלבוש של השבויים ומחזיק גם את אות השני שסומן על החזה של הגיבורה כעוד גנאי, והיא לוקחת אותו והופכת אותו להצהרה, לאני לא אתחבא, אני אעמוד עם, עם, עם האופן שגיניתם אותי ואני אהפוך את עצמי למי שנושאת את האשמה שלה בעולם. ואני חושבת שפתאום יש איזו טעינות והבנה שזה לא עוצר רק שם, שהבגד הוא לא באמת רק נשים דעתן קלה והן יחליפו שמלה והכל יהיה בסדר. היית רוצה שעולם הספרות הישראלית ידבר יותר אופנה? לא. אחרת מה אני אעשה. חמודה. אני לא בטוחה שאני ממש מתעסקת באופנה, אני כותבת על בגדים כי ככה אני חושבת על הגיבורים שלי. איך שדיברת אהב, אני הייתי נותן לך תפקיד כתבת אופנה אם את שואלת אותי. טוב, יש לי לאן ללכת. לא, אבל יש כתבי אופנה מעולים בארץ, אין צורך בעוד אחת. אני חושבת שאני כותבת על בגדים כי אני יודעת מה הם לובשים, והרבה פעמים זה יהיה... זה יהיה חלק מהדמות, אבל אני לא יודעת, דיברנו לפני זה שיש סופרים שזה לגמרי לא מעניין אותם, זה פשוט לא מעניין אותם מה הגיבורים שלהם לובשים. המינגווי, אני חושבת, מתאר רק כובעים, ואולי חמישה, הוא יתאר מה הם אוכלים ובטוח מה הם שותים, המון, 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 אבל מה הם לובשים?
לא מעניין אותו בכלל. זה עניין של למה אתה רגיש. למה אתה ככותב רגיש. למה אתה ככותב רגיש, וגם כשאנחנו קוראים, על מה אנחנו עוצרים, מה אנחנו זוכרים. ובאמת, מגוי, אני זוכרת את המחתים של האורן בגינה של ההורים שלי מהמגוי. זה נשמע הזוי, אבל ישר באסוציאציה שלי זה למי צלצלו הפעמונים. אבל זה גם כל אחד והרגישויות שלו. זה לא, אני למשל, לא מעניין אותי, אני נורא אוהבת לאכול, אבל לא יעניין אותי לקרוא על אוכל או לראות תוכניות על אוכל. זה, אבל זה עניין... הקולקציה הבאה שלך לא תהיה על פי מנה שלי, על שני. יכולה להיות אבל על קרם שנית. אולי תהיה על קרם שנית? אולי תהיה על קרם שנית. זאת אומרת, אני מבשלת כל לילה, כי וואלה, גם צריך לאכול אצלי בבית, אבל זה לא משהו שאני אשב ואני צפה בתהליך בישול, אני מעדיפה שיבשלו ויגישו לי. אני אוהבת דברים עלומים, כמו שאני לא יודעת איך מעשה הכתיבה, אבל אני, ככה אלה הם השעות הכי טובות שלי עם עצמי, כשאני בעולמות של אנשים אחרים. אז אני מעדיפה לקרוא, אנשים אחרים מעדיפים ללכת לקונצרט. ויש איזו יצירה ספרותית שבימים אלה תופסת אותך ונראה אותה בקולקציה הבאה הבאה? הקולקציה הבאה הבאה שלי היא דווקא לא לפי יצירה ספרותית. ממש לא. לא. הקולקציה הבאה שלי, יערה יודעת, זה לא הוגן. היא... תופעה ודווקא לא, זה לאו דווקא קורה ככה, זה קורה, עבודה שלי היא ויזואלית, ובניגוד לעבודה של אומנים, עבודה שלי אמורה להנות אנשים אחרים, לאתגר אותם, אבל גם להאסף אל תוך המלתחה שלהם, זה משהו, זה תרבות שימושית, זה לא אותו דבר. נכון, יש רגעים מאוד יצירתיים בעבודה שלי, ויש רגעים שאפילו אני יכולה להגיד, אולי הם אומנותיים, אבל כמכלול, העבודה שלי עוסקת בלענות על, כאילו, לעצמי, על מה שאני מרגישה שיקרה, על, ומתאים, מותאם למקום, לסגנון חיים, וגם, סליחה, אבל גם לפרנס המון אנשים, כאילו שזה... נורא נורא חשוב בשבילי. אז התפיסה שלך, את התפיסה שלי היא שונה. העבודה שלך היא כפועלת? כתופרת, כן. האמת, כן. אני לא חושבת על עצמי כעל אומן, אם זה מה שאתה מתכוון. ממש לא. בגלל זה אני חוזרת לשאלה שלך, האם אני חושבת שהבגדים צריכים להיות מוצגים במוזיאון? רק אם למישהו יש רעיון ממש... מבריק, ברור שבלנסיאגה צריך להיות במוזיאון, והזדין על הים מבחינתי הוא ההורים והתומים. מבחינתי האישית, אני לא חושבת שעם עוצרות נהדרת, בגדים לא מקומם במוזיאון. אל תבינו אותי לא נכון. אבל העשייה היומיומית, גם של בלנסיאגה שאהב נשים דווקא לא מושלמות, וייצר את הפלא הזה לנשים לא מושלמות. הוא לא חיפש שכולם יהיו, כולן תהיינה דוקים מרהיבים. אז העבודה הייתה מאוד אישית, אינטימית וסבוכה. התוצאה, כשאנחנו מסתכלים על הספקטרום של העבודה, היא פשוט עוצרת נשימה. אבל זה כבר לא הוא אמר על עצמו, אלא זה אמר עוצר עליו או עוצרים עליו. דורין פרנקפורט והדוקטור יערה שחורי, מחיאות כפיים. תודה רבה.